בואו נקרא לכם פשוט נתונים יבשים. החורבה הזאת נקראת חירבה, ג'נבה, ג'נובה, ג'נבה. זין, במפה היא מופיעה בזין, אבל שימו לב. מחמוד, רגע, מחמוד, שנייה, לא אפריע לך. שומע, בקיצור, גימל, בערבית אפשר לקרוא אותה בכל מיני דרכים. יש את הגימל הדגושה, גימל, יש גימלים שנקראת רימל, כאילו כמו רי שואה עין גרונית. יש מפתעים שהגימל הופכת לגמרי לעין עמוקה, כן? למשל, ג'אבל רורבה, למרות שזה בהתחלה גורבה, כן? העיר גרב המקראית, נכון? העיר גרב מזוהית בג'אבל שנקרא ג'אבל רורבה, גימל כזאת גרונית. עזה, או ריש, כן? או ריש גרונית, או ג'ימל, כמו התימנים, כן? גימל, ג'ימל. בסדר? לכן או ג'ימייל, אז יכול להיות גם זימייל, ויצא אגב חברה כזאת. בכל מקרה, מה שאני אומר זה שהשם הזה יכול להיות גם חירבת ג'נובה, כן? או גנובה, או כמו שהיא מופיעה במפה, זנובה, אגב בלי הוו, זין נון בית אי, ככה היא מופיעה במפה. דינור עושה כאן סקר בסקר, מה שנקרא סקר בנימין, והוא כותב ככה: החורבה כוללת מבנים, בורות מים, מחצבות, מערות, בחלקם למגורים, כמו שאנחנו רואים, חלקם לבעלי חיים, טרסות, קירות חקלאים. במרכז החורבה יש מבנה ריבועי ששרג לגובה של, מה הוא רושם פה? שנייה, לגובה של אחד, שתי נדבכים, בערך אורך צלותיו 40 מטר, רובי קירותיו 70 סנטימטר, בורות מים, תעלות ניקוז. במרחק של 120 מטר מדרום לחורבה יש מבנה מלבני של אבני גביל גדולות שנשתמרו לגובי נדבך אחד, ועוד איזשהו מבנים שהוא מוצא כאן. מבחינת הקרמיקה, אז עיקר העיר היא מתקופת הברזל ב', זאת אומרת תקופת המלוכה, בהמשך רומית, ביזנטית, ימי הביניים, זה ממש מעט חרצים שנלקטו כאן. אז יש לנו פה עיר מובהקת, גדולה, מתקופת המלוכה בבית ראשון, ובקובץ שומרון ובנימין של תשמ"ז, זה הקובץ השני, באחד, במאמר שכותב דינור, הוא מזהה את הערים שבמסע סנחריב, שעליהם תכף נדבר, הוא מזהה כאן, במקום, את העיר שנקראת גבים. למה גבים? אז מכמה סיבות. סיבה ראשונה, עיר ברזלית מתקופת בית שני, שנמצאת בסמיכות גיאוגרפית לענתות, על הקו של מגרון, גלים, ענתות, לי שעליה תכף נדבר, שגם לה הוא מוצא הצעת זיהוי, ונוב, שנמצאת, כמו שאמרנו, מצפון לנו, מבחינת היגיון גיאוגרפי, סביר להניח שהעיר נמצאת במרחב הזה. אז אם במרחב הזה יש לנו חורבה שמצד מערב שלה, שתכף אנחנו נטייל ונראה, יש גבי מים, זאת אומרת נחל מובהק עם גבי מים, לא הנחל שבו הלכנו, אנחנו נראה את זה טיפה בהמשך, טיפה יותר צפונה, ושם באמת נבין כמה המושג גבים תואם את האזור הזה. לכן הוא קורא לעיר הזאת גבים, ואז הוא אומר שעכשיו יש גם משמעות לשם, שימור השם זנובה או גנובה, מה שנקרא ג'נובה, מזכיר אולי את השם גבים, זאת אומרת, אנחנו מכירים איך ששמות מקבלות איזשהו שינוי שמשמר את השם המקורי ומקבלת איזושהי הטיה בניב המקומיים. אז אם אנחנו כבר מדברים על הזיהוי של גבים, קודם כל באמת מה יש כאן? אני עשיתי פה סקר בחורבה הזאת. קודם כל נתחיל ממה שאנחנו רואים מהתקופה החדשה כדי להסביר למה זה מסתיר לנו את התקופה הישנה. אז כל האוהלים שאתם רואים כאן כאילו אוהלים, הם לא אוהלים, הם מבני פח רציניים מסודרים, זה לא פח, זה אפילו ברזל עם יציקת בטון וחסות האיחוד האירופי, שהיום ללא שום בושה בריש גלי משתלט, עוזר יותר נכון לערבים להשתלט על כל קרקע שיש ביהודה ושומרון וגם ברחבי ישראל. הם לא מתביישים בזה, הם אפילו נוזפים בישראל ומעבירים מחאות רשמיות אם מדינת ישראל מייזה להרוס או למנוע או כל דבר אחר. הבוס הגדול, הלו. בקיצור, אז במסגרת ההשתלטות של
הערבים בחסות האיחוד האירופי על שטח כאן שנקרא E1, שתכף נדבר עליו בהמשך, שנהיה על הפסגה הגבוהה ונסביר, אז נבנו המבנים האלה ועוד מבנים טיפה בהמשך. חלק מהמבנים נהרסו באותו שבוע בשריר הגדול של ביבי, שהבטיח כבר 15 פעם לבנות כאן, לא רק הוא אגב, עוד שרון הבטיח לבנות כאן, כמובן הבטחות שווא שנועדו לאוזני בוחרים פריירים, לא לממש מציאות. מי שיקבע אם יבנו כאן או לא, זה רק ארצות הברית, והיא קבע שלא, לפחות בשיטת מה שנקרא שיטת הממשלה שלנו. ולכן כחלק מההשתלטות על E1 נבנתה פה, כמו שאתם רואים, ממש עיר, שימו לב, היא מתמשכת הלאה, ועל כל פסגה כאן מסביב, וגם מסביב, אנחנו לא רואים כי זה נמצא מאחורי, מה שנקרא מאחורי השלוחה, נבנו המבנים האלה, ואנחנו טיפה נפרט יותר בהמשך שנהיה על הרכס הגבוה למעלה. אז עד כאן דיברנו על השרידים העליונים, וכמו שהתחלתי בתנ"ך, אני אמשיך בתנ"ך. בעיר הזאת אנחנו מוצאים גתות, אחת מהן נמצאת טיפה מעלינו, יש עוד טיפה למעלה בצד הזה, ועוד ממש יפים, גתות יפים שנמצאים בין המגורים, מערות, מחצבות עתיקות שנמצאות קצת יותר במורדות, מערות שבאמת רואים שהם היו הותקנו, נחצבו למגורים, זאת אומרת על בסיס חלל, בסיס חלל טבעי שהיה קיים, הכשיר אותו למגורים בתקופה, אני מדבר בתקופת בית שני. שרידי מבנים, כנראה מבנים מרכזיים שהיו באותו יישוב תנכי, אותו יישוב מקראי מתקופת בית ראשון, סליחה, מבנים, אחד מבני גביל כמו שמספר לנו כאן דינור, אחד ממש הבתים יושבים עליו בחלק העליון יותר, ממש מי שמסתכל, אגב עליו הם יצקו את הבטון, זאת אומרת הם יצקו בטון על הדבר הזה, הם הבינו שמבחינת שרידים ארכיאולוגיים הם רוצים הרי להעלים את כל השרידים הארכיאולוגיים האלה, יצקו את הרצפת בטון ובנו מבנה. אני הספקתי עוד לצלם את זה לפני, כאילו עוד בתקופות שלא היה פה את הדברים האלה, ואני יכול למי שרוצה לשלוח תמונה. באמת שרידים מאוד יפים של עיר מקראית, עיר גדולה שהיה לה שטחים חקלאיים, היה לה אפילו כפרי בת, ולמעשה בסקר הארכיאולוגי של דינור עולה שכל האזור הזה, כמו שאמרנו, רס תומיים ועד החלק, עד למעשה אין פרט, אין פרה מה שנקרא, כל האזור הזה, כולל מאיפה שנמצא ממש הבסיס שבו התחלנו, הבסיס שאנחנו התחלנו בו יושב על חורבה, ומעט צפונית אליו, באזור של בסיס הנטות, יש עוד חירבי חירבת אסד, גם שמה, כל אלו הם ערים שראשיתם בתקופת בית ראשון, רובם בתקופת המלוכה, חלקם המשיכו הלאה בתקופת שיבת ציון, זאת אומרת אנחנו יודעים שבנימין חזרו לכפרים שלהם, ולכן האזור זוכה להתעוררות, ואנחנו נזכיר כאן באמת את הערים הראשיות של בנימין, דווקא על הרקע של נבואת, או נקרא לזה מסע סנחריב, וניתן להם הצעות זיהוי שמתיישבות קצת עם הסביבה, עם הממצאים הארכיאולוגיים, ויתנו לנו קצת יותר תמונה רחבה איפה אנחנו למעשה נמצאים, ואנחנו נדגיש את זה טיפה, ניגע בזה בנקודות כשנמשיך על הרכס. לכן אני אתן לכם את העיקר כאן. אז שימו לב מה אומרת הנבואה מסע סנחריב. ישעיהו פרק י. לכן כה אמר השם אדוני צבאות, אל תירא עמי יושב ציון מאשור, בשבט יככה ומטהו יישא עליך בדרך מצרים. זאת אומרת אשור יבואו במסע שמתכליתו היא לכבוש את מצרים, אבל על הדרך, כן, על הדרך בשבט יככה ומטהו יישא עליך, מה שנקרא מסע כיבוש, כל מה שבדרך נהרס. כי עוד מעט מזר וחלה זעם ואפי על תבליתם, ועורר עליו השם צבאות שוט כמכת מדיין בצור עורב, ומטהו על הים ונשאו בדרך מצרים. זה הנבואה כבר של ישעיהו מה יקרה אחרי המסע, אבל כרגע מתחיל לתאר את המסע. בא על היד, זאת אומרת, לפי המסלול שמתווה לנו כאן הנביא, ההגעה של מלך אשור היא אכן מכיוון צפון, ככל הנראה מתחילה עבר הירדן, ואז הוא חוצה את הירדן לכיוון מערב דרך בקעת הירדן, בהמשך בקעת יריחו, הוא עולה באיפה מה שנקרא היום דרך עתיקה שמבוססת באזור של דריק אבו ג'ורג, הוא מתחבר לדרך עתיקה שירדה מכיוון מחמס, נזכרה
ולא רק נזכרה מבחינה ארכיאולוגית, אלא גם מבחינת אתרים על ידי אליצור, בעשרות מאמרים ועל ידי עוד ועוד המון חוקרים שמזהים כל מיני אתרים על הדרך הזאת. הדרך הזאת עולה מכיוון בקעת יריחו, ומגיעה, מתחברת פחות או יותר באזור ציר 60 של היום, כאשר הציר המקורי אגב עובר ממזרח לציר הזה, והעיר הראשונה שהוא מזכיר כאן במקרה הזה, לפני זה היו עוד ערים, לא מוזכרות בנביאה, היא איית. איית, העיר האי, המוכרת לנו לראשונה מפרשת לך לך, כאחד התחנות הראשונות שבו חונה אברהם, בין בית אל ובין האי, לכן את האי צריך לזהות באזור בית אל. הצעות הזיהוי של האי הן רבות ומגוונות. הרחוקה שבהן היא הצעתו של אליצור בחיר בית אל מרג'מה, והצעות נוספות אחרות, כולל אתר שנמצא בפסגות, אבל חשוב להדגיש שההצעה המקובלת ביותר במחקר היום וזוכה לאישוש יותר אמיתי דווקא במחקר בשנה וחצי האחרונות, דיבר עליה, למרות שלא הייתי בכנס אבל עזרתי לה, כן, בכנס האחרון של במעווה ההר, אני הייתי אמור להעביר את המאמר הזה, אבל בגלל שטאבגר הביא את חופר האתר מחוץ לארץ, אז מדברים על חירבית שנקרא חירבית אתל. היא נמצאת ליד הכפר דיר דבואן, ממש לא קרוב מאוד, הוא ממש ממזרח לבית אל, חורבה גדולה שמראה על עיר מהתקופה, שאחד מהסיבות שבה, למרות שמבחינה גיאוגרפית היא הכי מתאימה, אחד הסיבות שהיא נדחתה היא משום שהיא הייתה אמורה להיות כביכול עיר חרבה או עיר קטנה, אבל אנחנו לא מוצאים באתר הזה בדיוק את העיר הזאת, ולכן מעליה בשנה וחצי האחרונות חופר איזשהו ארכיאולוג מחול, אגב תתפלו דווקא בחסות אוניברסיטה ערבית, מה שנקרא היום בטעות פלסטינאים, חופר שמה ומוצא שמה עיר מתקופת התקופה הכנענית, שאכן בתקופה הזאת היא הייתה עיר מה שנקרא קטנה, כנראה התושבים של העיר התל שהעיר שלהם נחרבה, בנו עיר קטנה ממש מעליה, והיא מתאימה לתיאור ביהושע של האי שאפשר מאוד מהר לכבוש אותה ולא מפחדים ממנה. אני לא ארחיב, אבל מבחינתנו האי היא חירבית התל. והתחנה הבאה שאנחנו רואים, אני אקרא לכם בהתחלה את כל הפסוק ואז נתחיל לנתח. בא על היד, עבר במגרון, למחמס יפקיד כליו, עברו מעברה, גבע מלון לנו, חרדה הרמה, גבעת שאול נסה, צהלי קולך בת גלים, אקשיבי לישה, ענייה ענתות, נדדה מדמנה, יושבי אגבים העיזו, עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו הר בית או בת ציון גבעת ירושלים. ישעיהו פרק י' מפסוק המסע ומפסוק ח' עד פסוק ל"ב כולל. אנחנו רואים פה רשימה ארוכה של ערים שחלקם הם ממש על ציר המעבר של כוח המשחית של אשור, וחלקם הם כנראה מאוד סמוכות, לכן הם רק נבהלות, צוהלות, הם עושים התנהגות אחרת, הם לא נחרבות. זאת אומרת, אם על היד הוא בא והוא עבר במגרון ובמחמש הוא הפקיד כליו, ועברו מערה ברה ובגבע מלון לנו, אז הרמה רק חורדת, גבעת שאול נסה, בת גלים צהלי קולך, זאת אומרת שהם נבלים, יש איזשהו בעלה בעיר, הקשיבי לה אישה, לאישה מתוחה, היא שומעת על החדשות, ענייה ענתות, ענתות כנראה חלק מהמסע, זאת אומרת המסע עובר עליה, לכן ענייה, זאת אומרת נעלמה, מדמנה, נדדה מדמנה, מדמנה נודדת מהפחד שיעבור עליה, ויושבי הגבים העיזו, הם נשארים, אבל הם מזיעים או העיזו, מזיעים, אפשר לתת לזה כמה וכמה פרשנויות, אבל הוא עדיין לא עובר ממש בה אלא בקרבתה. בסופו של דבר תחנתו האחרונה עוד היום בנוב לעמוד, זאת אומרת הוא מגיע לנוב. אז אמרנו על האי בחירבית התל, מגרון, גם הצעות הזיהוי למגרון הן מגוונות, ולכן זה לא הזמן כרגע לתת מאמר שלם על איכן נמצאת מגרון, אבל מבחינת ההיגיון הגיאוגרפי נזכיר את האזור שבו צריך לחפש אותה, איכן שיושב אגב
היישוב מגרון כיום, וזאת משום ששם ממוקם החפק של שאול המלך, שמשקיף ממול, מן העבר השני על, על מכמס. שם במכמס יושבים הפלישתים, מי שזוכר את המלחמה של שאול והפלישתים, פלישתים יושבים במכמס, כוח משחית יושב קדימה במוצב, על המעבר, שתכף נדבר עליו, ושאול יושב לכאורה מכיוון מערב, מכיוון מערב הוא מסופה לכיוון מזרח למכמס, ולכן באזור הזה של איפה שנמצא היום מרכז המבקרים של בנימין, מגרון שעכשיו הועברה לשם, פחות או יותר באזור הזה אנחנו צריכים למקם את מגרון. אז מגרון הוא עובר דרכה, דרך השטח שלה, ומגיע למכמס, למכמס יפקיד כליו. מכמס מוכרת לנו כבר מהסיפור של מלחמת שאול ויונתן בפלישתים, מזוהה בוודאות גם בשימור השם, גם בממצאים, גם בהיגיון גיאוגרפי, בכפר מוכמס, מוכמס שנמצאת ממש בסמוך למה שהיום בטעות נקרא יישוב מכמש בשין ימנית. בתנ"ך בשום מקרה במקרא לא נקרא את העיר, את השם מכמס בשין ימנית, תמיד היא תהיה בסמך, או אם כבר כמו כאן בשין שמאלית, זאת אומרת תמיד היא תהיה בסיומת מכמס. המקום היחידי שאנחנו נשמע את מכמש בשין ימנית, כנראה טעות העתקה, היא דווקא מספרים של יוסף בן מתתיהו. שמה אנחנו שומעים בפעם הראשונה על השם מכמש בשין ימנית, כנראה טעות של מעתיק. לכן מאוד חשוב מי שרוצה ומקפיד לשמור ולשמר את השמות של ארצנו מהיום, כמו שאני כבר עושה באופן אוטומטי, אין את היישוב מכמש, תשכחו, היישוב הוא מכמס. זה מפורש, תנ"ך מפורש, הנה אנחנו קוראים את הנבואה, כמובן שנקרא את, את סיפור מלחמת שאול, גם שם נראה מכמס בסמך אפילו. אז לכן מכמס, אז מכמס מזוהה. אנשים שיגידו שהם מכמסים אנשים, לכן הם... אז מכמס, מי מכמס עוברת דרך עתיקה, שנזכרה על ידי יואל אליצור, שכתב עליה מאמר מאוד מאוד יפה ומסביר, ובאמת מי שנמצא שם בנחל רואה כאן עמד אותו כוח משחית, ששם ישב מחנה קדמי, מה שנקרא, מוצב קדמי, גם מוצב סיור שם. למחנה הגדול במכמס, הוא יושב בתוך הנחל, על איזשהו פיתול בנחל, מימינו, ממזרח לו, נמצאים שני המצוקים בוצה, בוצץ, כן, וסנה, הם יושבים, ממש רואים את מי שיושב שם, זה טיול אחר, אבל מי שיושב שם פשוט קורא את התנ"ך כפשוטו, כמו שהוא מבין כל פסוק וכל מילה. אותה מעברה, זו אותה דרך שעוברת וחוצה את הוואדי העמוק הזה. הדרך הזאת, המעבר הזה הוא מעבר הכרחי, לכן צריך לתפוס את המעבר הזה. על מנת לתפוס את המעבר הזה שמים כוח קדמי. אנחנו רואים את הפלישתים בתקופת שאול המלך מעמידים שם ממש איזשהו עמדת שמירה או מוצב קדמי, אותו מוצב שהשחית בהמשך יונתן ונערו. כאן עובר הכוח של אשור, שימו לב, למכמס יפקיד כליו, עברו מעברה, עוברים את המעבר, ולאיפה הם עוברים? גבע מלון לנו, היישוב גבע בנימין שנקרא היום אצל בשם כולם אדם, אבל על פי השם הרשמי של ועדת השמות הממשלתית נקרא גבע בנימין, משום שהכפר מאחוריו ג'בה ממש משמר בדיוק את המילה גבע, ואכן הממצאים הארכיאולוגיים בכפר, כמובן ההיגיון הגיאוגרפי, מאשרים שכן זאת היא גבע המקראית. חרדה הרמה, הכפר הרמה מוכר גם היום, מוכר במחקר בשם ארם, היא הכפר שנמצא ממש מערבית לג'בה, הכפר הרם עד היום, לכן היא רק חרדה, הוא לא עובר דרכה אבל הוא מספיק קרוב אליה, לכן היא נחרדת. גבעת שאול נאסה, גבעת שאול מוזכרת עם, מידועה היום בתל אל פול, עיר הבירה של שאול המלך, לכן היא נקראת גבעת שאול. תל אל פול שנמצאת מעל פסגת זאב, ארמון חוסיין מי שמכיר, היא נמצאת גם על דרך שמובילה לכאורה מכאן לכיוון דרום, ולכן הם אפילו לא מחכים לאשורים אלא הם נאסה. ואז מה קורה לכפרים בסביבה? יש בשביל לעבור מכיוון מכמס, מכיוון ג'בה, ולהגיע לאזור הזה, לכיוון ירושלים, יש שני דרכים עתיקות. דרך אחת נקרא לה הדרך המערבית, עוברת דרך גבעת שאול, מה שנקרא היום פסגת זאב, שואפת, בית חנינה, לכיוון
עמק רפאים ודרומה, עם אפשרות לרדת בדרך לירושלים. על הדרך הזאת עובר, בסיפור פילגש בגבעה, עובר אותו בחור שמחזיר את גרושתו, את אשתו, מבית לחם, ורוצה חזרה לחזור להר אפרים. הוא עובר על הדרך הזאת, לא מספיק, ולכן הוא יושן בעיר שנקראת הגבעה, פילגש בגבעה, ושם קורה מה שקורה. זו דרך אחת. דרך שנייה עתיקה ממשיכה על הגדה הצפונית של היובל העליון של נחל אור. זאת אומרת, למעשה כאן, על הדרך הזאת. ומגיעה בסופו של דבר אל הר הצופים, או אל רס תומיים, הר הצופים, הר הזיתים. ולכן שימו לב מה קורה. הכפרים שיושבים על הדרך לא יודעים באיזה דרך יבחר הכוח האשורי ויגיע לירושלים. לכן הם נוקטים צעדי זהירות מראש. גבעת שאול נסה. היא יושבת על הדרך הראשית. הדרך המערבית היא דרך יותר פעילה ויותר חשובה מהדרך הזאת שהיא דרך משנית. ולכן העיר שיושבת על הדרך הראשית אומרת לעצמה, מן הסתם, הכוח הצבאי הגדול ברכב וסוסים יבחר בדרך שלי, ולכן היא נסה, היא לא רוצה לעמוד בדרכיו. לעומת זאת, הכפרים כאן הם טיפה נזהרים. מה הם עושים? צהליק הולך בת גלים. גלים הם צהליק הולך, זאת אומרת, יש איזושהי היסטריה בעיר. הקשיבי לאישה, לאישה מקשיבה במתח. ענייה ענתות, בסופו של דבר ענתות, היא כן, לפי הפסוק הזה, ככל הנראה היא כבר באמת חרבה באותה מסע. נדדה מדמנה, מדמנה אפילו שהיא כפר קטן או לא ככה סיכון, היא נודדת למקום אחר. יושבי הגבים העיזו, הם נשארים כאן, מתוחים, אבל הם לא עושים שום דבר, הם לא בורחים, לא נוטשים, לא עוברים. עוד היום בנוב יופ יעמוד. אז איפה נמצאים הערים הבאות? אז אמרנו גבעת שאול בתל אל פול. איפה נמצאת העיר גלים או בת גלים, במקרה הזה בת גלים? במקום אחר אנחנו מוצאים אותה כעיר בשם גלים. פלטי בן לייש מגלים, נושא את מיכל בת שאול אשת דוד לאישה. תכף גם על זה נדבר. אז פלטי, שהוא בן העיר לייש, או בן האבא שלו לייש, אולי הוא זה שיסד את העיר, עבר להתגורר בגלים, ושם הוא נושא את בת שאול, מיכל, אשת דוד לאשתו. אחד נמצאת אותה גלים, או בת גלים, בבית שני, אגב, בשיבת ציון אנחנו מוצאים שבני בנימין חוזרים, הם חוזרים ליישוב שנקרא בית הגלגל, לא הגלגל, אלא בית הגלגל. איכן נמצא היישוב הזה? גם את זה דינו במאמר מאוד מאוד יפה, מזהה בחורבה שנמצאת בסמוך לקובור בנה ישראל, אתר של נמצא בכביש של חיז מאדם. גלי אבנים מתקופת הכנענית, ממש גלי אבנים, ממזרח להם נמצאת חורבה שנקראת חירבת אל חרובה, גם כן עם שרידים מתקופת בית ראשון, שוב דחייה של היישוב בתקופה הפרסית והמשך בתקופת בית שני. הסיבה שהוא מזהה אותה עם גלים מעבר להיגיון הגיאוגרפי היא משום קרבתה לאותם גלי אבנים שנמצאים ממש למרגלותיה, שלכן נותנים לה את השם גלים. וגלי אבנים הם גם אותם גלגל, אנחנו מכירים גלי אבנים שמרימים גלים וקוראים לזה גלגל, לכן בתקופת שיבת ציון קוראים התושבים לאותו מקום בית הגלגל, לא הגלגל, אלא בית הגלגל. וזה אכן עומד בהיגיון הגיאוגרפי. זאת אומרת, כשאתה עוזב את גבע, את הכפר ג'אבה, וממשיך דווקא על סעיף הדרך המזרחית, אתה באמת עובר בצהליק הולך בת גלים. זאת אומרת, מגבע מלון לנו, גבעת שאול בורחת, אבל הוא אפילו לא מגיע לגבעת שאול. הוא עובר דרך הדרך המזרחית, עובר את הרס חירבת אל חרובה, מה שנקרא גלים, או בת גלים, ומגיע הקשיבי לאישה. לאישה נמצאת על הדרך, היא מקשיבה, מתוחה, רוצה לדעת מה קורה. איכן לאישה נמצאת? אז לפני שניגע בלאישה, נזכיר רק לגבי הענתות. ענתות, הכפר ענתה משמר את השם הענתות. איכן נמצאת בכפר ענתה, יישוב ענתות המקראי? המון קולמוסים נשברו, כי אכן נמצאו שם אומנם שרידים ברורים מתקופת בית ראשון, אבל היה מאוד קשה למצוא שרידים ברורים של יישוב גדול, והענתות לפי הסיפורים המקראיים היא עיר גדולה, עיר חשובה, נביא יוצא ממנה, והיא מוזכרת כמה וכמה פעמים, ולכן הצפי היה למצוא איזושהי עיר מאוד גדולה. אממה,
הכפר העתיק, גרעין הכפר העתיק של הנטות, יושב על אותם עתיקות, ולכן היה מאוד קשה לזהות את אותם שרידים. בנוסף, היו כאלה שטענו שהנטות משמר שם של אל כנעני, ענת אל כנעני, ולכן על שמה הנטות, שהייתה לפני זה כנראה עיר כנענית, ובהמשך הפכה להיות עיר ישראלית, ולכן צריכים למצוא שרידים מהתקופה הכנענית. ואכן, בסקר של דינור, פחות או יותר כמעט נחתמה הצעת הזיהוי, מוצאים גם את השרידים של בית ראשון על פני באמת כל האזור של הכפר העתיק ואזור בית הקברות, מוצאים קברים כנעניים בוואדי, 4 קברים כנעניים שנמצאים בוואדי, ולכן היה שם אכן יישוב כנעני, ובהחלט אפשר לומר שהיישוב החל כיישוב כנעני. אבל עוד מעניין שבמהלך הסקר, ממש סביב הגרעין העתיק של הנטה, על כל מיני גבעות מסביב, ממש סמוכות, נמצאו עוד אתרים שהם אתרים ישראלים, אתרים מתקופת המלוכה. אמנם הם לא גדולים כמו העיר הנטה, אבל הם יכולות לעמוד בפני עצמם ליישוב בת, ולכן יש שמציעים את רס אל חרובה, שהוא אחד גבעה שנמצאת ממזרח להנטה, כעיר לייש. אז את הנטות דיברנו, לכן הקשיבי לישה, לישה שיושבת אחרי הנטה מקשיבה, ובאמת בסופו של דבר ענייה הנטות, זאת אומרת כנראה עוברים על הנטות. נדדה מדמנה, איכן נמצאת מדמנה? על הבסיס שבו התחלנו, הבסיס שאנחנו התחלנו בו את הטיול, בחלק הצפוני שלו יושב על חורבה, שבמפה אתם תראו אותה בשם חירבת דיר אסד. גם בחורבה הזאת אנחנו מוצאים יישוב מתקופת בית שני, בית ראשון, אם בהמשך בית שני, והקרבה הגיאוגרפית, יש המזהים שם את העיר מדמנה. גבים, איך? חירבת דיר אסד. דיר אסד, מקב סד. אסד זה אריה, אז אולי זה יותר קרוב ללישה. יכול להיות, אני אגב חושב, אני חושב כמוך, אני ממש חושב כמוך, רציתי להגיד את זה, הקדמת אותי. השם דיר הוא כנסייה, כי מתחתיה יש כנסייה שבה אנחנו נבקר, והשם דיר אסד, אסד, כן, בערבית זה אריה, ואריה הוא לייש, ולכן אני כתבתי על זה אגב, ואני פשוט רוצה לקשר את זה לעוד כמה הצעות זיהוי שלי בסביבה, כי יכול להתאים, אבל לתת לזה יותר היגיון, ואני שמח שכיוונת באמת, זה היה מאוד שפה. אם אני יכול עוד הערה, כן. אני חושב שאתה אולי קצת מייחס ליושבי הגבים האלה יותר אומץ ממה שהיה להם. יש שני פעלים שדומים ועד היום מבלבלים ביניהם. יש להעז, שזה כלומר להיות אמיץ או לדעת סיכונים, ויש להעיז, שזה בלשון איזה, שזה לכנס או לדחוף את העדרים. ויכול להיות שהם לא היו, ופה אנחנו אומר להעיז, ואנחנו רואים פה את כל העדרים האלה. מה שיותר סביר שכל האנשים שגרו פה, שראו את הצבא האשורי, לא עמדו פה כמו גיבורים וזהו, אלא לקחו את כל העדרים שלהם והעיזו אותם רחוק מפה, כדי שהחיילים האשורים לא יתאמו אותם לארוחת ערב. כמו שאמרתי מקודם, אפשר להגיד את העיזו הזה, איך שאמרתי את זה, אפשר לפרש אותו בכמה וכמה ממש מובנים. אני לא חושב שהם העיזו אכן יישארו כאן, הם באמת, אני מאמין שכל מי שהיה כאן פינה פה את השטח, נתן לצבא האשורי לעבור, מי שחרב בדרך חרב, מי שלא לא. אבל יכול להיות גם מאיזו, זאת אומרת, איזו לעמוד על מקומה ולראות בוא נראה לאיפה הצבא הולך, ויכול להיות, אני לא פוסל. אני מאמין שכל מי שעיניו בראשו רואה שם על הרכס צבא אשורי ענק שעושה שמות בכל מקום שהוא עובר, לוקח את הרגליים ואומר לו, אומר לעצמו, יאללה, להתראות. כי זה גם לא הכתיב הנכון, אם היא רוצה להגיד שישרו פה במקום, איזו, נכון. איזו שזה מילה לגמרי. נכון, אני מקבל, תודה, למדתי משהו. אז אמרנו שיושבי הגבים, חירבת ג'נובה, איזו, או כמו שאמר, את תזכיר את השם? יובל. איזו, זאת אומרת, את כל האיזים שלהם, דפקו את הצון מהר מהר להתפנות מכאן. עוד היום בנוב יעמוד, נוב רס תומיים. ברגע שאתה יושב ברס תומיים, למעשה למרגלות הרכס שנמצא מעליו הכנסייה אוגוסטה ויקטוריה, מאוגוסטה ויקטוריה אנחנו למעשה רואים את גבעת ירושלים ויכולים לנופף את היד לעבר ירושלים. אז ההיגיון הזה מסביר לנו, המסע הזה מסביר לנו מציאות יישובית בתקופת שלעי בית ראשון, בתקופת נבואת ירמיהו, על מסע סנחרב. על מסע סנחרב אנחנו יודעים גם ממקורות חוץ מקראיים,
וחפירות ארכיאולוגיות שנעשו בכל מיני אתרים על אותה דרך, ומצאו שאכן המסלול הזה שמוזכר כאן הוא המסלול שהתבצע בפועל, ואכן אותם ערים חלקם עברו, יש בהם שכבת חורבן מאותו תקופה, מהחורבן של מסע אשורי, מסע סנחריב. אז הסיבה שהקראתי לכם את כל הפרק הארוך הזה היא לתת לכם, אני מתחיל בדרך כלל שאני מגיע בטיולים ואתם מכירים קודם כל מהתנ"ך, מכאן הכל התחיל. אנחנו מתחילים מבית, מתקופת התנ"ך, תקופת האבות, בהמשך תקופת בית ראשון, זה הבסיס שלנו. בהמשך אנחנו נדבר על תקופות אחרות כדי לדעת שכל התקופות האחרות כולן בנויות על הבסיס של הקדושה שאנחנו נתנו לאדמה הזאת, לארץ הזאת. ברגע שאנחנו כעם יהודי נתנו קדושה